טוב, אז בואו נענה על עוד כמה שאלות. אז ביקשו שאלה, כן, כמה שאלות מסוג מסוים, f היא פונקציה מ-0.2 עד ל-0.8 רציפה, והוכיחו שלמשוואה fx שווה ל-x בשלישית קיים לפחות פתרון אחד. אז אולי אני אגיד משהו על הסוג הזה של שאלות, כי באמת יש כאן איזה כמה מעברים שהם ככה קצת קשים. אז נניח שהם מבקשים להוכיח למשוואה, סתם, fx שווה g של x, זה שהם שתי פונקציות, יש פתרון, אז יכולים להגיד את זה בשתי צורות, לפחות פתרון אחד, או פתרון אחד בדיוק. פתרון אחד בדיוק אומרים גם פתרון יחיד. כשאומרים פתרון יחיד מתכוונים לפתרון אחד ולא יותר מפתרון אחד. אז הדרך ההוכחה של הדברים האלה היא באמת קצת טריקית. בשלב ראשון, בדרך כלל, שוב, כל מה שאני אומרת זה כמובן המלצה, וזה בדרך כלל, זה לא, אף פעם לא תקף לכל השאלות, אבל הקונספט הוא בדרך כלל שמגדירים פונקציה חדשה, hx ששווה ל-fx מינוס gx. למה אנחנו עושים את זה? כי אם אני רוצה להראות ש-fx שווה ל-g של x, זה כמו להגיד ש-fx מינוס g של x שווה ל-0. ולהוכיח שפונקציה שווה ל-0, עוברת דרך 0, זה איכשהו יותר קל מבחינת צורת החשיבה שלנו. אז במובן הזה זה יתרון. להציג את השוויון הזה כמו חיסור של פונקציות, זה היתרון. החיסרון שזה קצת מרחיק אותנו מהשאלה המקורית, ולפעמים זה מקשה לעקוב אחרי דרך הפתרון. אז צריך להבין שברגע שהגדרנו פונקציה חדשה, אנחנו בעצם הגדרנו שאלה חדשה. ומה שעכשיו אנחנו צריכים להוכיח, זה שלמשוואה fx מינוס gx שווה 0, יש שוב לפחות פתרון אחד, או פתרון אחד בדיוק, תלוי מה ביקשו בשאלה. וגם חשוב להבין מה זה פתרון. כשאני משווה פונקציה ל-0, כן, הפונקציה שאנחנו דנים בהם הם כמובן רציפות, כדי שנוכל להשתמש בכל המשפטים שאנחנו הולכים להשתמש בהם. ופונקציה רציפה, כן, כשפונקציה שווה ל-0, זה אומר שהיא עוברת דרך ציר x, כן, הפונקציה הזאת למשל, יש לה שלושה פתרונות שונים. לפעמים גם אומרים שלושה שורשים שונים. אז אנחנו עכשיו מתארים את השאלה בעזרת פונקציה רציפה, ואנחנו רוצים להראות שיש לה לפחות פתרון אחד, זה אומר שהיא עוברת לפחות פעם אחת דרך ציר x. הפונקציה הזאת מקיימת את התנאי הזה. יש לה לפחות פתרון אחד, כי יש לה שלושה, אז לפחות אחד יש. אם אנחנו רוצים להראות שיש לה פתרון אחד בדיוק, אז זה אומר שהיא עוברת פעם אחת בדיוק דרך ציר x, והפונקציה הזאת לא מקיימת את זה. היא לא עוברת פעם אחת בדיוק דרך ציר x, אלא בהנחה שהיא ממשיכה ככה, היא עוברת שלוש פעמים בדיוק. לפונקציה הזאת יש בדיוק שלושה שורשים. היא עוברת בדיוק שלוש פעמים דרך ציר x, יש לה שלושה פתרונות. בסדר? אז אנחנו לא מדברים כרגע בשאלה הזאת, אלא אם כן ביקשו, לא פתרון אחד אלא שלושה. אנחנו מדברים על פתרון אחד בשאלה שלנו, אז אני אמחק את הציור הזה. אז שוב אני חוזרת, רוצים להראות איזשהו שוויון, אנחנו מגדירים פונקציה חדשה, וברגע שהגדרנו פונקציה חדשה, אנחנו כבר שוכחים מהשאלה המקורית. יש לנו פונקציה ואנחנו צריכים להראות שהיא עוברת דרך ציר x לפחות פעם אחת, או פעם אחת בדיוק. עכשיו איך פותרים את השאלות האלה? אם זה לפחות פעם אחת, אז בדרך כלל צריך להשתמש במשפט ערך הביניים. מה אומר משפט ערך הביניים? ושוב אני מזכירה אותו בצורה אינטואיטיבית, כי ניסוח פורמלי יש בהרצאה ויש ברשימות שלכם, אבל מבחינה אינטואיטיבית משפט ערך הביניים אומר שאם פונקציה, ואני מדברת על משפט ערך הביניים הפרטי, לא המוכלל, אם אתם לא זוכרים מה זה, זה לא חשוב כרגע, לצורך העניין חשוב שתנסו לגבש לעצמכם איזשהו קו הוכחה שאפשר להפעיל אותו בשאלות מהסוג הזה.
אז מה אומר משפט ערך הביניים? שאם יש לי איזושהי פונקציה רציפה, מה זה פונקציה רציפה? זה פונקציה שאפשר לצייר אותה שוב אינטואיטיבית בלי להרים את היד מהדף. אז יש לי פונקציה רציפה, זאת אומרת, אם אני יכולה לצייר אותה בלי להרים את היד מהדף, ובאיזשהו קטע, A, B, נניח שזה A וזה B, הפונקציה היא, נניח, אני מסתכלת עליה בקטע A, B, אז F של A היא שלילית, קטנה מ-0, ו-F של B גדולה מ-0, או להפך, F של B קטנה מ-0 ו-F של A גדולה מ-0, אז אם F של A קטנה מ-0, ב-A היא קטנה מ-0, וב-B היא גדולה מ-0, ואני יכולה לצייר אותה בלי להרים את היד מהדף. מה זה אומר? זה אומר שלפחות פעם אחת הייתי חייבת לעבור דרך ציר X. זה אומר שלפונקציה הזאת, כן, אם זאת פונקציה שבאגף, אם זאת פונקציה שמהווה אגף שמאל של משוואה, ובאגף ימין שלה יש 0, אז למשוואה הזאת, כן, אם זאת A של X, ו-H של X נראית ככה, אז באמת יש לה פתרון יחיד. למה? כי אם היא שלילית בקצה אחד של הקטע וחיובית בקצה השני שלו ורציפה, הייתי חייבת לפחות פעם אחת לעבור דרך 0. אז כשרוצים להראות שלאיזשהו, כן, איזשהו משוואה יש פתרון יחיד, זה בדרך כלל הדרך, אנחנו מציגים אותה כחיסור של שתי פונקציות, משווים לאפס, ואנחנו תכף נעשה את השאלות האלה, ואז בעזרת משפט ערך הביניים, אנחנו מראים שקצה אחד של הפונקציה הגדולה hx הוא שלילי, וקצה אחד הוא חיובי, לכן היא הייתה חייבת לעבור דרך אפס, היא הייתה חייבת להיות שווה לאפס לפחות פעם אחת. אז זה כשרוצים לפחות פתרון אחד. לפעמים מבקשים לא רק לפחות, אלא פתרון אחד בדיוק. מה זה אומר פתרון אחד בדיוק? זה אומר שגם צריך להראות שיש לפחות פתרון אחד, כמו שעשינו פה, אבל לא מספיק להגיד שיש לפחות פתרון אחד, צריך להראות שאין שניים. אז החלק הזה של להראות שאין שניים, עושים אותו בעזרת משפט רול. למה? כי שוב, אני מדברת מבחינה אינטואיטיבית, משפט רול אומר שאם פונקציה שווה על איזשהם שתי נקודות, כן, נניח על C ו-D, אם פונקציה כלשהי מקבלת ערכים שווים, ובואו נדבר כרגע על 0, אם F של A שווה ל-F של B שווה ל-0, ו-F מקיימת את תנאי המשפט, אז מה זה אומר? מקיימת תנאי המשפט זה אומר רציפה וגזירה בקטע, לא ניכנס כרגע לסגור פתוח, זה מבחינתנו הפונקציה רציפה וגזירה בקטע C-D. אז היא רציפה בגזירה, וב-C היא שווה ל-0 וב-D היא שווה ל-0. אז מה קרה בדרך? אם היא עלתה, היא הייתה חייבת, הרי אנחנו צריכים, היא צריכה לעזור ל-D מתישהו. מתישהו היא חייבת לרדת, חזרה ל-D, ואם היא ירדה מתחת ל-D, מתחת ל-0, היא מתישהו חייבת לעלות חזרה ל-0. כי היא רציפה, אני יכולה לצייר אותה בלי להרים את היד, והיא גזירה. וברגע הזה שהיא משתנה מעולה ליורדת, או מיורדת לעולה, אז הנגזרת שלה שווה לאפס. פה יש לנו שתי נקודות כאלה. זה מה שמשפט רול אומר. שאם בשני קצוות של קטע הפונקציה שווה לאפס, אז קיימת איזושהי נקודה בין שני הקצוות האלה, בין C ו-D, שבהם הנגזרת שווה לאפס. בסדר? אז להראות שיש פתרון אחד בדיוק, אנחנו משתמשים במשפט רול. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו מראים שהנגזרת לא יכולה להיות שווה לאפס. ואז הפונקציה לא יכלה לגעת באפס פעמיים. כי אם היא הייתה נוגעת פעמיים בציר X, הנגזרת הייתה חייבת לטפס מתישהו. אז פתרון אחד בדיוק, בדרך כלל, בעזרת זה שהנגזרת לא מתאפסת. לא מתאפסת זה אומר בדרך כלל חיובית כל הזמן או שלילית לכל איקס בתחום, וזה פתרון אחד בדיוק. לפחות פתרון אחד זה, כמו שאמרתי, בעזרת ערך הביניים מגדירים פונקציה חדשה, ומראים בעזרת משפט ערך הביניים שהיא שווה לאפס לפחות בנקודה אחת. זה כבר לקח 10 דקות, הסרטון הזה בסרטון הבא נפתור.